טוב, מתחילים קובה בורגול, ארבע כוסות דרישה ושני כוסות בורגול וכף שטוחה מלח. צריך לציין שאת הבורגול ואת הדרישה צריך לנקות היטב. אם זה עם חרקים, תולעים, פשוט לזרוק את זה לפח ולקנות במקום שנקי שם ומקורר, זה מאוד חשוב. מתחילים. אוקיי, מערבבים את התערובת עם המלח. מוסיפים שני כוסות מים רותחים. לא רותחים, סליחה, פושרים. ומערבבים. מתחילים להוסיף לאט לאט. מים פושרים ומתחילים קצת ללוש, כל פעם מוסיפים קצת ולשים. טוב, עברתי למיקסר, הוספתי עוד חצי כוס מים ובוא נראה. בינתיים הוספנו כבר 3.5 כוסות מים. החזרנו חזרה לקערה ולפי הרגישות ביד שכל הגלוטן יצא ויהיה בצק ממש. זהו, נצמיד את הניילון וניתן לזה מנוחה של עוד 15 דקות. זה המילוי של הקובה. יש כאן קילו בשר ש... ככה טיגנתי אותו במעט שמן על המחבת, הוספתי 5 בצל גדול קצוץ דק, כף שטוחה בהרת, כפית מלח, 50 גרם צנוברים כלואים, לא חייבים אם אוהבים. אפשר להוסיף גם צימוקים למי שאוהב. ונתתי לבצל להיטמע בתוך הבשר עד שהכל נהיה בעצם תערובת אחידה, יפה ומעורבת היטב. כאן מכינים סיר גדול למרק שבו התבשלו הקובות. יש כאן סיר גדול עם מים, כפית קורקום, חצי כפית קרי, פלפל שחור ומלח לפי הטעם. כאן יש קופסת שימורים, שמים עליה את הניילון ומועכים עליה את הקובה המוכנה אחר כך שיהיו כולם באותו גודל. קערת מים להרטיב את הידיים. ומתחילים למלא. סוף השם, השף עמר יקרא לי. איזה יופי, אמא. מקסים. עכשיו נסגור.
אוקיי, הראשונים נכנסו למרק הרותח ונוציא אותם כשהם יצופו ויהיו מבושלים. אחרי הרתיחה, אחרי שהם צפים, צריך עוד לחכות כמה דקות לראות שהם באמת מבושלים ואז להוציא אותם למסננת. טוב, הבצק מדי פעם מתייבש, צריך להוסיף לו קצת טיפת מים ולאבד אותו כדי שיישאר גמיש. הקובות הראשונות כבר צפות, ניתן להם עוד רבע שעה להתבשל, רבע שעה 20 דקות. בינתיים אפשר להכניס עוד כמה חתיכות, החדשות ירדו למטה והחצי מבושלות כבר צפות למעלה. טוב, נוציא בינתיים את הראשונים. למסננת. יפים, חבל על הזמן. להוריד מהמסננת, לשים על מגש טיפה משומן שלא ידבקו ולקרר היטב. כל פעם סט של 5 קובות, כשהראשונים צפים מכניסים עוד 5 ששוקעים למטה, כשמתחילים לבצבץ מוציאים את העליונים. מהכמות הזו של 4 כוסות דרישה ושתי כוסות בורגול יוצא בערך 30 חתיכות כאלה. זהו, עכשיו אפשר לטגן וליהנות. זהו, מוכן להגשה. מהמם. כל השאר הולכים להקפאה.